אלוהים ברא את האדם בצלם. הפיסול מצמצם את הצלם. הציור מצמצם את הפיסול. הפרוזה מצמצמת את הציור. השירה מצמצמת את הפרוזה. האותיות מצמצמות את השירה. האותיות הם תמצית הבריאה, כי העולם נברא באותיות. בעשרת הדיברות נאסר עלינו לעשות פסל או כל תמונה, אבל סיפורים מותר לנו לספר, וכך אני בוחר לתכנן את בנייניי כסיפורים. ארכיטקטורה בהתגלמותה היא מוצר בעל נפח. בפועל היא חציבה בחלל הריק. בתוכו נולדת היצירה. כדי ליצור, צריך לחצוב במלא, לפנות מקום לריק ולצבוע אותו במכחול האור. הכל מתחיל מגרעין, מנקודה אחת קטנה. העולם התחיל מנקודה, וגם אנו ברואיו התחלנו מטיפה אחת קטנה וסרוכה. גם בניין מתחיל בנקודה. האדם הוא קרקע ארץ קטנה, תבנית נוף מולדתו. הלובי העירוני של באר שבע הוא גם נקודת יציאה וגם נקודת חזרה. הכל סיבובי והמשכי כמו גלגל. הגשר, העצים והבאר הם סימני הזיכרון המלווים אותך בבואך ובצאתך מהעיר. דפנות הבאר מחופות מאבן קליפה, אבן שיד אדם לא נגעה בה. כשתכננתי את תחנת באר שבע, שימשה לי באר אברהם מקור השראה. ו-20 שנה אחר כך, זכיתי לחזור אל המקור, לתכנן את מרכז המבקרים, תמצית שמה של העיר בה אני חי. לך לך ציווה אלוהים את אברהם אבינו, ומאז מצווים אנו להישאר תדיר בנוודות פיזית ומחשבתית, כי נשמתנו כמו המים החיים, אם לא יזרמו, יאפשו. אבותינו נדדו מבאר לבאר, ואנו נודדים מתחנה לתחנה. תחנת וולפסון מחממת מנועים, מתכוננת להמריא. הרכבת רוצה להיות מטוס כשהיא תהיה גדולה. עיצובה אווירודינמי, מחופה באלומיניום וזכוכית, אין חיכוך, אין הפרעה, יש רק זרימה. כדי לשמור על יציבות, צריך להישאר כל הזמן במצב דינמי, כי מי שנתקע, נופל. גם להבים היא תחנה בעלת מאפיינים תעופתיים. שם היישוב הקרוב סיפק את מקור ההשראה ליצירת גג דינמי המורכב ממניפת להבי אלומיניום.
אלוהים נמצא בפרטים הקטנים והרוח בחומר. בתכנון נכון אנחנו בוחרים את החומרים, מגדירים אותם ונותנים להם להתבשל יחדיו זמן ממושך. כי בישול טוב ואיכותי לוקח זמן. כל העולם בימה, אמרה לי אמי, וכל ברואיו שחקנים. ואנו האדריכלים קיבלנו את הזכות להגדיר את הבמה ולעצב את התפאורה. מתנס רמות הוא מרכז השכונה. במקום להקיף את הכיכר, הוא חלק מהכיכר עצמה. בלילה הוא הופך לתיאטרון חוצות שבו ארבעה פנסי קסם מציגים הצגה עירונית. פעם אחת הבניין הוא הבמה עצמה, ובפעם השנייה הוא הקהל הצופה. מקדמה דנה הייתה הכיכר מרכז. חצר בית הספר פועלת גם היא כמו כיכר. בכיתות הלימוד יושבים ספונים, אבל בחצר, בחלל הפתוח, בתוך הריק, שם מתרחשים החיים האמיתיים, שם נוצרים הדיאלוגים, שם מתרחשות האהבות. נפלה בידי הזכות לתכנן מבני ציבור, מחויבות גדולה. אינך נותן מענה מפנק לאדם אחד או למשפחה אחת, אלא מספק לקהילה כולה מקור לזהות, להזדהות ולגאווה. במהלך 20 השנים האחרונות תכננו מבנים המקיפים את כל מעגל החיים. במיתר הזדמן לנו לתכנן מעון יום לקשיש וגן ילדים. הסב והנכד מחוברים האחד לרעהו ביחידה עיצובית אחת. בחרנו להשתמש בסימבול האינסוף. מעט אור דוחה הרבה חושך. הרבה חושך לא יחבא זרזיף אור קטן אחד, כי האור הוא משאב אלוהי, לא יחבא לעולם. הוא מקור החיים, מאפשר לפרחים לצמוח ולנו לגדול. האור הוא המשאב, ממנו אנחנו מייצרים גם את הבניינים, כי אם לא יגיע האור, ייבול הוורד. נולדנו פתוחים, לאט לאט אנו נאטמים. כדי לראות שוב את האור, אנו נאלצים לשבור מחדש את הקירות שנסגרו, כי מתוך השבר פורצת התקווה. גם הגרעין חייב לפרוץ לעצמו סדק לצמוח ממנו. לכל תוצאה יש סיבה, לכל סיבה יש מקור, לכל מקור יש מבוע. אי אפשר לנתק בניין מן הקרקע ולא מהרעיון שממנו נוצר. הכל קשור ומחובר זה לזה. לכל בניין סיפור התמון בחובו, שום דבר אינו עומד בפני עצמו. צריך רק למצוא את החוט המקשר. בכל מבנה שאני מתכנן, קיים חלל מרכזי אחד המתמצת את מהות הרעיון. הוא השורש, נשמת אפו. שם אני מרכז את מלוא העוצמה. כמו האגרוף המרכז את כל עוצמת הגוף והנשמה לנקודה אחת מכריעה. הכל מתחיל וחוזר לנקודה. התכנון במרחב הפתוח של הנגב אינו דומה לתכנון במרחב העירוני הסגור. במדבר ניצב המבנה חשוף. ביום משתלב בנוף ומכריז על נוכחותו למרחוק, בלילה דולק כמשואת אור. וכשאני נע במרחבי הנגב החשוכים, מחבר את כל מסורות האור ומדליק מדי פעם מחדש את חנוכיית האור הפרטית שלי.
אימון שורשו בו אמונה, ואמן יאמר התלמיד. להתאמן באומנויות לחימה משמעותו להתחיל בלחם ובמלח, ולסיים באמונה. מן הרוח אל החומר וחוזר חלילה. באומנויות הלחימה מפרידה החגורה בין עליונים לתחתונים, והדרגה מציינת את רמת החיבור ביניהם. ככל שהדרגה גבוהה יותר, כך החיבור קרוב יותר. המדרגות המובילות לאולם התפילה בבית הכנסת בוועד אחד, מפרידות בין הגשמי לרוחני. כל צעד למעלה מקרב אל השכינה. בית הכנסת בעד אחד יש לי גאווה מיוחדת. הוא מצומצם, חלל אחד בלבד, שמצליח להעביר את התחושה של התעלות גם מהחוץ וגם מהפנים. המהר"ל אמר, היופי שבבריאה היא הרוח שבחומר. ואנו הארכיטקטים, ממשיכי מורשתו של בצלאל, אשר פעל בצלאל, אמונים ואמורים להמשיך ולהפיח את הרוח שבתוך החומר. בחלומותיי לא חלמתי שיהיה אדריכל. חשבתי שיהיה שופט, שוטר, איש צבא. חיפשתי להנחיל חוק, סדר, צדק, יושר, דרך נכונה, אמת. היום אני אדריכל, כמעט אותו דבר. עושה סדר בעולם הצורות, התפקוד, התוכן והרעיון. שוקל את כל המרכיבים ביחד ומביאם בתלת מימד. מנסה לאזן ולעשות צדק עם כולם. Thank you.